אני חושבת שמסתירים ממני מידע הרבה פעמים. שלום לאופי שלנו. שלום, שלום. לי יש כמה שאלות דברי אלייך. אליי. הראשונה היא, מה גורם לך בתכשיט להבין שהוא לא שווה את המחיר? אני חושבת שמסתירים ממני מידע הרבה פעמים. זה אומר שמשהו שם מפוקפק. כאילו יצא לי מלא פעמים כזה שנכנסתי לאתרים ואז רציתי לראות כזה ממה התכשיט מיועד ולא היה כאילו, לא היה כזה הסבר מפורט על מה. כן, אוקיי, זהב, בצבע זהב, נכון? ולא כן, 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 כן. ממשיכה. מתי הייתה הפעם האחרונה שהתאכזבת כשקנית תכשיט? די מזמן, כי אני כבר המון זמן רוכשת בערך רק ממך תכשיטים. אז זה היה די מזמן, וזה כזה היה דווקא חברה שכזה, היא ממש מפורסמת, והיא מוכרת כזה באינסטגרם וכזה, אבל האיכות שלהם התגלתה כממש מאכזבת.